כל אחד מגיע מהרחוב, בקיצור, מהחיים שלו, מהשימוש שלו, כל מיני סוגים, ואז יש בעלי מקצוע שמבחינים בבעיה שלו, במה הוא השתמש, באיזה סוגים של סמים או באלכוהול, כי לכל נושא יש גישה משלו גם מקצועית. צריך להתאים לו טיפול מסוים, צריך לגשת לאותו מטופל. אז דבר הראשון שהוא עובר זה שלב פיזי. זה כמו שאומרים אצלנו, זה לשבור קריז. זה קצת להתחיל לעמוד על הרגליים וקצת להרגיש טיפה יותר טוב, לא עם כל החולשות ועם כל התופעות לוואי שיש. זה השלב הראשוני. כמובן שכל זה בליווי של הדרכה, של רפואה, של מטפלים, פסיכולוגים, הכל. ואז יש לנו במרכז תוכנית שאישית אני עובד אותה, וכל המדריכים ובכלל המחורים נקיים, הם עובדים לפי התוכנית הזאת.